אם זה לזוז, לסדים, אם זה אפילו יישאר בתוך התנועה הטבעית של הגוף. Actually, how in this very simple and rigid structure you start to direct your attention or direct your will, direct your את הרצון שלך to what actually is your interest in it. New ways of perceiving your body will be new ways to perceive your environment. לא לגבולות 67, הוא אמר לא לשלום. Thank you.
מסכנת את ביטחונה ואת עצם קיומה של ישראל. ההתראות על כך נשמעות בימים אלה כקריאות אזעקה גם מפי אנשי ימין שפויים שמילאו תפקידי מפתח במערכות הביטחון של ישראל. רבותיי, לפני שישה שבועות בערך נאספנו כמה מאות פטריוטים ישראלים ליד בנייני המוזיאון הישן בשדרות רוטשילד. היום נאספו כאן 20,000 איש להביע את מחאתם כנגד סירובה של ממשלת ישראל להיכנס למשא ומתן על בסיס גבולות 67.